שמי הוא נועה, והיום אני רוצה לדבר איתכם על נושא מאוד מאוד חשוב. אתם בוודאי שמעתם שאחת הבעיות הקשות ביותר בארצנו היא הפסולת. על זה בדיוק אני רוצה לדבר איתכם. בנאום שלי אני אציג לפניכם את היתרונות, החסרונות והפתרונות של הבעיה הזו. מדינת ישראל היא מדינה מאוד מתקדמת. ישנם המון פיתוחים טכנולוגיים שאנו המצאנו, והכל בזכות התושבים שעובדים קשה. בני האדם עובדים מאוד קשה כדי לקדם את מדינתנו, והם גם מגיעים להישגים מאוד גבוהים. כפי שנאמר, הזורעים בדמעה ורינה יקצרו. אך ככל שההישגים שלהם נעשים גבוהים יותר ויותר, כך גם רמת הפסולת וההשפעה שיש בארצנו עולה יותר ויותר. יש יותר ייצור, יש יותר פסולת. אם כך, לא פלא שהפח, הפח, ממלא תפקיד מאוד חשוב בחיינו. הפח ממוקם כמעט בכל אזור בבית. במטבח, בשירותים, בחדרי המגורים ובחדרי השינה. מדי פעם, אנו מרכזים את כל הפסולת שיש בביתנו לשקית אשפה אחת גדולה. מוציאים אותה החוצה אל הפח הגדול, ובזה נגמר העניין. בכל פעם, אנו ממלאים את פחי האשפה וזורקים אותם, וכך זה נמשך. אך אתם יודעים, פחי האשפה לא יישארו ריקים לתמיד. אנחנו נבשל את מזוננו, ואת שאריות המזון נזרוק לפח. אנחנו נשתמש במוצרים שונים, ואת אריזות המוצרים נזרוק לפח. אנחנו נשתמש בבית השימוש, ואת נייר הטואלט, שוב, נזרוק לפח. פחי האשפה ימשיכו להתמלא ולהיזרק. לעתים, תבוא גם משאית הזבל, שלוקחת איתה את כל האשפה. ולאחר מכן, אנו מרגישים תחושה של הקלה. הרי כל הזבל נלקח מאיתנו ונעלם מחיינו. אך האם הוא באמת נעלם? האם מישהו עצר לרגע וחשב לאן משאית הזבל לוקחת אותו? האם הוא באמת יצא מחיינו, או שהוא חוזר אלינו בסופו של דבר? מסתבר שהנושא של כל הפסולת והאשפה הינו נושא מאוד בעייתי. האשפה היא חלק בלתי נפרד מחיי היום שלנו. כפי שאמרתי בפתיחה של הנאום, היתרון בהווה שלנו הוא שאומנם חיינו הרבה יותר קלים עם כל הפיתוחים החדשים שיש לנו, אך הם מותירים אחריהם המון פסולת והאשפה. האדם הקדמון השתמש אך ורק במוצרים טבעיים וידידותיים לסביבה, ובכך השאריות שהשאיר אחריו לא היו רבות כלל וכלל. אולם אנו נוהגים כיום בדיוק הפוך מהאדם הקדמון. הפלסטיק שבו אנו משתמשים בכמות כה מרובה ולא היה מוכר בכלל בתקופות קדומות, מתכלה בקצב ממש איטי, והקלקר אינו מתכלה כלל. כאשר פסולת והאשפה מסוג זה נזרקת, היא גורמת לסביבה שלנו להיפגע. היא פוגעת בנוף ובעלי החיים ובצמחים, והגרוע מכל, מי הגשם סוחפים אותה אל מי התהום וגורמים לזיהום המים. ממש מזעזע, לא? חוץ מהעניין שתיארתי, ישנם עוד מפגעים רבים, למשל ריח, זיהום האוויר מתוצאה של שריפות, והזיהום גורם גם למחלות רבות. כל אלו הם החסרונות של החיים המודרניים והחברה הטכנולוגית המפותחת שבה אנו חיים. אנחנו מנסים לפתור את הבעיות ולהחביא את כל הפסולת באדמה. אך האם לדעתכם פתרון זה הוא תמידי? לא. מדוע? מכיוון שאנו ממשיכים לחיות ולתפקד על פני האדמה הזו. מדענים סוברים שבשנת 2014, וזה לא עוד הרבה זמן, אתם יודעים, לא יהיו מספיק חלקות אדמה כדי להכין את כל הפסולת הרבה. חברים, מה עלינו לעשות בנידון? יש פתרון לרוב הבעיות שדיברתי עליהן. בינתיים, הדבר היחיד שאנו יכולים לעשות זה למחזר, ולמחזר כמה שיותר. גבירותיי ורבותיי, מחזור זו אינה משימה קשה. לשם הצלחת המחזור, יש על כל הבית להכיל כמה פחים. למשל, פח לחומרים פלסטיים, פח לסוללות, וצריך גם מפעלים שיקלטו את החומרים האלה למחזור. אפשר להתיך בקבוקי זכוכית ולהפוך מהם בקבוקים חדשים. את החומרים הפלסטיים אפשר להפוך לכלים פלסטיים. וכמובן שאפשר להפחית את כמות הפסולת על ידי שימוש חוזר בה. אז בואו נחליט שאנחנו לא מסתפקים רק בנאומים שלי ושל חבריי. בואו נחליט שאנחנו, כל אחד ואחת מאיתנו, אתה ואת, וכן גם אתה אדוני, אנחנו שומרים על הסביבה שלנו ועלינו. כי כדור הארץ נמצא בצרות,
והצרות שלו הן בסופו של דבר הצרות שלנו.